חלמתם על מטבח כזה חדש ויפה, כזה שאפשר להזמין עליו אורחים, ואולי אפילו להשוויץ לחברים. אני רוצה להמליץ לכם על אנשים שאני מכיר שהם אמינים ומקצועיים ומייצרים מטבחים יפהפיים. חברת טבקה וודס, חברה של נגרים, אנשי מקצוע עם ידיים מעולות. הם מייצרים את המטבח בהתאמה אישית. למשל, מגירה מיוחדת לקורנפלקס. ימי. יש אנשים שיש להם דרישות יותר רציניות, כמו מגירה לבקבוקי יין, מדיח כלים מוסתר, מזווה גדול, אולי אפילו מגירה מיוחדת לקורנפלקס. ימי. ועוד. ואם יש לכם עוד שאלות, תתקשרו לגבי 054-549-3850. ויש גם את שרון, שהמספר הטלפון שלו הוא 053-276-0081. אז אם שמתם לב, בכל הסרטון אני חבשתי את המשקפיים האלה. אם אתם רוצים, תגיבו למטה להתחדש כדי לשמח אותי, אז כן, זה היה הכל. ביי.